אבל האדם בהיותו בר דעת יצריו מופקעים מקביעות חוק וזמן, והוא יכול להשתמש בכל הכוחות בשרירות ליבו אפילו על מצווה אחת שנתן לו הבורא, הוא עלול לעבור עליה וגם עבר עליה. מי לנו יותר מהאדם הראשון שכבר בשעה הראשונה הוא חטא? ואנחנו מדברים על האדם השלם, יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, שהמלאכים קראו לו קדוש וחשבו שהוא האלוקים. הוא היה בגן עדן וגופו היה בדרגה של בית המקדש ממש, ומלאכי השרת ביקשו לומר לפניו קדוש. אז הרי הוא היה אמת בפועל אך לא לגמרי. למה? כי הוא היה בעל בחירה ויכול לבחור בין טוב לרע ובין אמת לשקר, וכל עוד שהוא לא הכריע את עצמו לצד הטוב והאמת, אז עדיין האמת שלו היא בכוח, אבל עדיין לא יצא מהגדר של כולו שקרים. כולו שקרים זה מצד הגוף, ובגוף יש את הפוטנציאל של כולו שקרים. בניסיון של הבחירה הוא לא עמד, ומאז עד סוף כל הדורות יש מסע ומתן לבטל את השקר ולהיות אנשי אמת בפועל, לא אנשי אמת בחזון, לא בדיבורים, לא בהרהורים, אלא במעשים כולם. זה איש אמת.